אתחיל מההתחלה, מה שהיה, אתחיל מההתחלה, אוי אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה, אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה, אוי מה שהיה, אתחיל מההתחלה, מה שהיה היה, הכל נשכח, מתחילים מההתחלה, בורא העולם מחדש את הנשמה שלנו עכשיו מחדש. אנחנו כאן נמצאים, לא רק אתם, נוער יקר, ההורים שלכם פה, האחים שלכם פה, האחיות שלכם פה, הסבים והסבתות פה, דורות שלמים אתם תביאו ברכה. עם ישראל פה, אנחנו מבטיחים לך בורא העולם שאנחנו רוצים להתקרב אליך, אנחנו מבטיחים לך שנבוא למועדונים יום יום וננצל את הזמן להתקרב לבורא, להתקרב לדרך ארץ, להתקרב למעשים טובים, נהיה דוגמה לעם ישראל.